היום אנחנו נאמר מסכת נדרים, דף כף א', אנחנו נתחיל פרק שלישי. ארבעה נדרים יתירו חכמים. עכשיו נדבר על ארבעה סוגים, בעצם מה שנעשה, נלמד מהם ארבעתם, ואז המשניות, היום וגם בהמשך, כל משנה תפרט את אחד מהסוגים. אז יש ארבעה נדרים שיתירו חכמים, בעצם אמרו, זה לא נדר, ולרוב זה יהיה בעצם לא התכוונתם למה שאמרתם. נדרי זירוזים, נדרי הוואי, נדרי שקגות ונדרי אונסים. אנחנו מתחילים מכף עמוד ב' למטה. נדרי זירוזים, נסביר בעוד שנייה, אז אני אדלג על זה כרגע. נדרי הוואי זה כשאני אומרת משהו מוגזם מאוד, שבטח לא התכוונתי. נדרי שקגות, זה שבעצם התכוונתי ל... כן, התכוונתי למשהו, בוא נגיד, אני אמרתי שבועה שאני אוכל מחר, ואז מחר אני פשוט שוכחת. איזה שגגה. נדרי אונסים, שבעצם אמרתי אני אוכל מחר, ואז הייתי במקום שפשוט לא היה שום אוכל, ונתקעתי בלי אוכל בלי דרך לקיים את הנדר מחמת אונס. אז עכשיו נחזור לנדרי זירוזים. ושוב, כל סוג אנחנו נלמד יותר במפורש כשנגיע. נדרי זירוזים כיצד? היה מוכר חפץ, ואמר, קונם שאיני פוחד לך מן הסלע. ועלה אומר, קונם שאיני מוסיף לך על השקר. רק שנבין להמשך העניין, סלע זה ארבעה דינרים, שקל זה שני דינרים, אז שקל זה בעצם חצי, אז בעצם אומרת המשנה, שניהם רוצים שלושה דינרים, כן, זה קלאסי, מסע ומתן, אני אומרת, אין סיכוי שאני אמכור לך את החפץ לפחות מארבעה דינרים, ואת אומרת, אין סיכוי שאני אקנה את החפץ ליותר משני דינרים, ובעצם אף אחד באמת לא התכוונה ל... ארבעה או לשני דינרים, ידענו שניפגש איפשהו באמצע, ולכן שניהם רוצים שלושה דינרים, ולכן הנדר אינו נדר בעצם, כי לא, כן, מה שנגיד במילים אחרות, אין פי וליבו שווים, אוקיי? או לפחות נבין את זה עכשיו ככה, אולי בהמשך הגמרא תבין את זה קצת בכיוון אחר. אוקיי? אז בעצם זה נדר, כן נתמקד בזה ולא בשאר הסוגים עכשיו, זה נדר שבאמת לא התכוונתי למה שאמרתי. ארבעה נדרים יתירו חכמים. עכשיו הגמרא מצטטת את המשנה בהתחלה, ואז אנחנו אומרים, אמר לי רבי אבא בר מאמא לרבי עמי, אמר לה משמיד רבי יהודה נשיאה, מן תנא ארבעה נדרים, כאילו אמרו לי בשם רבי יהודה נשיאה, הוא היה הנכד של רבי יהודה הנשיא, מי זה ששנה את המשנה, כאילו מי התנא? רבי יהודה ידה אמר משום רבי טרפון. עכשיו מבינים את זה קצת אחרת מאיך שאני הבנתי. למה נדרי זירוזין לא עובדים? בעצם אנחנו מתמקדים על נדרי זירוזין עכשיו. זירוזין. משום רבי יהודה אמר, משום רבי טרפון, לעולם אין אחד מהם נזיר, לפי שלא ניתנה לזירות אלא להפלאה. מה למדנו? כן, כבר למדנו את זה, שבעצם רבי יהודה מצטט את רבי טרפון, שאם, עכשיו בדקתי את המקרה להבין את זה עד הסוף, אני אומרת, יש לנו ויכוח, רואים מישהו מרחוק, ויש לנו ויכוח מי הבן אדם הזה, אז אני אומרת, אם זה מישהו ספציפי, אז אני נזיר. את אומרת, אם זה מישהו אחר, אני נזירה. ובעצם, קודם כל, אין, כאילו, לא יכול להיות ששנינו נזירים, ואז אין אמירה, גם אין אמירה מפורשת, שבטוח שאני מקבלת על עצמי נזירות. זה בדיוק אותו דבר, זה נשמע די דומה לעניין, אני רק אמכור לארבעה, ואת אומרת, אני רק אקנה לשניים, כן, ארבעה דינרים, שני דינרים. כן, ואז יש לנו ויכוח כזה, ואף אחד לא באמת התכוונה לדבריה, כי כאילו לא, קודם כל, זה די דומה, כי כמו שזה לא בדיוק בידיים שלי, האם באמת הבן אדם הזה זה מי שאני חושבת שהוא. גם כאן, יש לנו, אני לא יודעת, כאילו, זה שני אנשים ש... לוקח כדי לעשות מכת. אז אני יכולה להגיד, אני רק אמכור את זה לסכום הזה, אבל בסופו של דבר, אולי אני אשתכנע, כן? ואולי אני לא באמת אגיד. ולכן זה לא בדיוק אותו דבר, וגם אז דיברנו שזה ספציפית לנזירות, אז חייבים להגיד שגם אפשר לקחת את זה לנדר. כי הרבה פעמים אנחנו עורכים השוואה בין נזירות לנדרים. אז כך אומר רבי יהודה נשיאה, בעצם הוא מסרו בשמו, שהמשנה שלנו תואמת את שיטת רבי טרפון, שחייבים אמירה, ואז זה לא בגלל שפי וליבו שווים, זה בגלל שזה לא אמירה מדויקת ודאית, בוא נגיד, לא אמירה ודאית. רבא אמר,
אפילו תמר רבנן. לא, אני אסביר את זה גם לפי אלו שחוקים עליו, למה? וכאן זה לא בדיוק מובן לשונית, אבל מוכיחים את זה לשונית מהמשנה. מי קטן את שניהם רצו? מה כתוב בסוף המשנה? שניהם רוצים בשלושה דינרים. מה זה רוצים? אומרים, זה לא כתוב רצו. רצו זה נשמע, למרות שאני לא יודעת בדיוק למה זה ככה, אבל מסבירים. אם היה כתוב שניהם רצו בשלושה דינרים, המובן זה הם רצו בסופו של דבר. Okay, כאילו בסוף, כשמבינים שלא יקבלו זה מה שזה, ירצו. אבל כתוב שניהם רוצים. מה זה שניהם רוצים? שניהם רוצים זה כל הזמן הם רוצים. זאת אומרת, כבר מההתחלה, כשאני אמרתי את אמירה, אני רק אמכור לך לארבעה דינרים, אני ידעתי שבסופו של דבר אני אגיע לשלושה דינרים, כן? כשעושים מסע ומתן, יודעים שבסוף ייפגשו באמצע. אז לכן, זה מה שאמרנו בהתחלה, אין פי וליבו שווים, וזה הסיבה, וזה לפי כל הדעות, זה לא יהיה תקף, משום שחייבים שפי וליבו שווים. שבעצם בנדר, אני חייבת להגיד במלר מה שאני באמת מתכוונת בלב. ולכן זה לא רק לפי רבי טרפון. עכשיו יש לנו שאלה של רבינה לרב אשי, ומה שיהיה לנו, רב אשי יביא תשובה, הוא יוכיח את זה במשנה, ורבינה ידחה את התשובה, את התשובה מהמשנה הזאת, כאילו משנה מהמשך המסכת, ובסוף נשאר עם שאלת רבינה. אמר לי רבינה לרב אשי, אמר לו תפי מסלע, בעלה אומר בציר משקל. שים סלע, זה ארבעה דינרים, הוא אמר יותר מזה, בוא נגיד חמישה דינר. והשני אמר פחות משקל. זה בעצם בוא נגיד דינר אחד. נדרה הווה או זירוזין הווה? האם זה נדר או האם זה כמו המשנה שזה זירוזין? עכשיו, פעם שנשאל מקרה כזה, זה שתי הבנות ברבים. אישה אחת אומרת שבגלל שהוא מדייק במספר, כן, סלע ושקל זה בעצם משהו עגול, כן? זה כאילו להגיד 10 שקלים או כן, 20 שקלים. אם אומרים יותר או פחות, זה כבר משהו כאילו להגיד 11 שקלים. אני ממש מדייקת, כן? בדרך כלל אנחנו אומרים סכומים עגולים. אז אולי בגלל זה שמישהו מדייק בלשון, כאילו מדייק בסכום, סליחה, לא בלשון, בסכום, זה כבר מעיד שהוא התכוון למה שהוא אמר. או... האם יש, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה, מה ההבדל בין זה למקרה שלנו? הם הרבה יותר רחוקים זה מזה. כן? כשעושים מסע ומתן בדרך כלל אנחנו קרובים. כשהם כל כך רחוקים, אולי באמת אני התכוונתי, כי אם רציתי לעשות מסע ומתן, הייתי יורדת קצת יותר למספר שלה. אם אני אומרת, כן, אם את נכנסת לחנות ומוכרים משהו ל-100 שקל, ואת לא... אני לא תשלמי יותר מ-50, כאילו אין סיכוי שתקני את זה, אפילו אם המוכר יראה בסכום. אז אולי באמת התכוונתי לנדר במקרה הזה. אז אמרה תנינה, בואו נמד את זה ממשנה אחרת. עכשיו אנחנו לא מדברים על סכומים, אלא על משהו אחר. היה מסרב החברו שיוכל אצלו, אני ממש רציתי שתוכלי אצלו. ואמר לו, ואז את עונה לי, קונן ביתך, ביתך במקרה הזה, שאני נכנס. טיפה צונן שאני טוען. את אומרת בלשון מאוד מוגזם, כן, אני אפילו לא אכנס לבית שלך, כן, בוא נגיד, לא רק שאני לא אוכל את זה, אני לא אכנס לבית שלך, אני לא אשתה אפילו טיפת מים אצלך. אז עכשיו, מה כתוב? מה הדין לפי המשנה? מותר להיכנס לביתו ולשתות ממנו צונן, שלא נתכוון זה, אלא לשום אכילה ושתייה. פעמיים, אוקיי, ואז הם אומרים, כן, את לא באמת התכוון שלא תיכנסי לבית שלי, כן? לפעמים אנחנו אומרים, אל תגעי בי, כן? ואז, כן, אומרים את זה לילד, ואז הילד נוגע, כן, ממש בנגיעה קלה, קלה, קלה. והאם זה כאילו הם עברו על דברייך או לא, נכון? אז אומרים, למרות שאמרת, אני לא אכנס בכלל לבית שלך. הרי מה אני ביקשתי? אני ביקשתי שתוכלי אצלי, אני לא אמרתי, תיכנסי אליי הביתה, ולכן הם אומרים, אמר, הטיפה צונן כמר, כאילו, למה את יכולה לשתות צונן אצלי? הרי אמרת, טיפה צונן. אלה משתי אין השחי. כך הדרך שאנשים מדברים. כאילו, את אמרת את זה כאילו כוונתך הייתה אני לא רוצה לאכול את זה. החנמי משתי אין השחי, ולכן גם כשאני ביקשתי 5 דינרים, ואת אמרת לך דינר אחד, סתם את אמרת את זה, זה לא באמת שהתכוונת לזה. אוקיי? ולכן זה... לא נדר. עכשיו,
בואו נחזור לפירושים שראים. אם נגיד שזה בגלל שהם ממש מדייקים, אז אפשר להגיד הם מדייקים, אפילו לא להיכנס הביתה, נכון? ואז למרות שכל כך מדייקים, זה לא באמת אמיתי, או בגלל שזה גם הפרש גדול. אני דיברתי על תיכנסי הביתה ותוכלי את זה, ואת דיברת על להיכנס הביתה, ויש מרווח גדול בין שני הדברים. אז בגלל זה זה נשמע דומה. אמר לי, עכשיו עוברים לעמוד בית, אמר לו, רבינה, מי דמי? זה לא אותו דבר. גבי צונן, וזה מפרשת שבוע, מהשבוע שעבר, צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה, כן? לומדים את זה מאברהם אבינו, שאמר למלאכים שהגיעו אליו, כן? אני אקריא את הפסוק, כן? אקחה פת לחם וסעדו. כן, ומה הוא, כן, הוא אמר, אני אביא לכם פת לחם, ואז מה הוא הביא להם? בקר, וכן, יותר אוכל מזה. אז בגלל זה, צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה. אז זאת אומרת, כשאני דיברתי על הטיפה צונן, כן, זה כאילו לדבר, זה כאילו הזמנת אותי רק לטיפה צונן. למרות שבאמת התכוונת לסעודה שלמה. ולכן, כשאני אמרתי, אני לא אשתה טיפה צונן, וכשמה שמדובר זה אכילה, כאילו התכוונתי לאכילה. לא התכוונתי שאני לא אשתה טיפה צונן. מה שהתכוונתי, שאני לא אוכל סעודה, כמו מעט ועשה הרבה, המעט זה הצונן, הרבה זה הסעודה. בטוח שאנחנו מדברים על סעודה. ולכן, בעצם, האמירה שלי זה בטוח לא על טיפה צונן, למרות שזאת המילים שהוצאתי בפה. אבל אצלנו, כשדיברו על החמישה דינרים לעומת הדינר, החספק הוא. כן, זה עניין של ספק. דומה, פחו מסדר, ויותר השקל כמר וזירוזין הווה. אולי זה באמת זירוזין. זה סוג של מסע ומתן. או דלמה דווקא כמר ונדרה, ובאמת שאלה נשארת. כי זה לא ברור ממה שהוא אמר שזה הסיטואציה. טיבי, ולכן הם נשארים עם שאלה. אז בעצם למרות שחבה שהיא ניסה לשפות בין המשנה הזאת, המשנה, בין המקרה שלנו למשנה בהמשך המסכת, ההשוואה לא עומדת במקום וממשיכים הלאה. תביאו לנו שתי גרסאות בדברי רב אסי, הראשון לא מובנת בכלל, ולכן מביאים כנראה את השני. אמר רב יהודה, אמר רב אסי, ארבעה נדרים הללו, אם נחזור לארבעה סוגים של נדרים במשנה שלנו, צריכים שאלה לחכם. חייבים ללכת לחכם כדי לשאול על הנדר. אז אומרים, אחרי כזה די מוזר, מה אמרו במשנה? שארבעה סוגי נדרים אלו אינם נדרים, אז בטוח לא צריכים שאלת חכם. אז לכן, רב יהודה אמר את זה בשם רב אסי, וכשהוא הגיע כי אמרית הקמד לשמוע, כשהוא אמר את האמירה הזאת בפני שמוע, אמר, תנה תנה ארבעה נדרים יתירו חכמים, את אמרת צריכים שאלה לחכם, איך אתה אומר משהו, אמירה מפורשת נגד המשנה. רב יוסף מענה לה השמעת בהי לשם, אבל לרב יוסף הייתה נוסח אחר באמירה הזאת, שאמר רב יהודה, אמר רב אסי, אין חכם, אוקיי, הוא לא מתחיל עם ארבעה נדרים, הוא רק מסיים איתם ונראה. אין חכם רשאי להתיר, אלא כאין ארבעה נדרים הללו. עכשיו אנחנו עוברים לאיך מתירים נדרים. דיברנו בעבר על חרטה ודיברנו על פתח. אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר עליהם. יש חרטה שאני אומרת, הייתי בכעס בשעת הנדר, לא באמת התכוונתי. יש גם מה שנקרא פתח. שזה בעצם החכם בעצמו מציע לי. אני מגיעה, אני אומרת, אמרתי איזשהו נדר, כן, ואני רוצה לשאול על הנדר, אז החכם אומר, כן, הוא שומע את הנדר, והוא אומר לי, רגע, מישל, אם ידעת שכך וכך יהיה, כאילו, התוצאות של אותו נדר, האם היית נודרת? ואז, אם התשובה היא לא, אז זה פתח. אז עכשיו השאלה, מה צריך ודעות שונות בעניין? אז לפי זה, מה שרב אסי באמת אמר זה שאין חכם רשאי להתיר אלא כאין ארבעה נדרים הללו. בעצם צריך איזשהו הסבר שזה כמו הסיבה שארבעה נדרים הללו לא עובדים, כמו נדרי זירוזית, שאני יכולה להגיד, לא התכוונתי לזה בגלל כך וכך, כן, התכוונתי רק למסע ומתן. אז בעצם רק אם יש איזשהו תירוץ שזה פתח, וזה מה שהם אומרים עכשיו, כסבר הם פותחים בחרטה. בעצם מה שהוא בא להגיד, שזה לא מספיק להגיד, הייתי בשעת כעס ואני מתחרטת שאמרתי, לא, חייבים
להפוך את המשפט, את הנדר, כמשהו בלי משמעות. שאני אומרת, ידעתי, אף פעם לא הייתי אומרת כזה דבר. עכשיו נראה גישות שונות, האם צריך פתח או האם אפשר חרטה. אז בואו נראה מתוך סיפורים. אז הוא אומר, לפי האמירה, כאילו לפי הגרסה הזאת בדברי רב אסי, הוא אומר שחייבים פתח. הוא דעת על כמי דרב הונה, מי שבא לפני רב הונה, אמר לי, ליבך הלך, יש כמה הבנות שונות, אבל בואו נסביר את זה ככה. ליבך הלך, האם אתה עדיין חושב כמו שחשבת כשנדרת, הלב באותו מקום שזה היה אז? אמר לי, לא. הוא אומר, לא, אני מתחרט על זה שאמרתי את הנדר, ושריה, והוא התיר לו. ומתוך חרטה, זה כבר משהו אחר, זה חרטה. אז הוא בעצם מתיר, רב הונה בעצם התיר להשתמש בחרטה. הוא דעת על כמי דרב הבא רב הונה, אמר לי, אילו היו 10 בני אדם שיפייסוך באותה שעה, מי נדרת? אז עכשיו בא מישהו לפני רב הבא רב הונה, הבן שלו, הוא אומר לו, כשהוא רוצה לעשות חרטה, הוא אומר לו ככה, היית בכעס כשנדרת, עכשיו, אם היו שם 10 בני אדם שהיו יכולים לפייס אותך, כן, ולהרגיע אותך, שלא תכעס, האם היית נודר? הוא אומר, לא, ויתירו. עכשיו בואו נשאל, האם זה חרטה, האם זה פתח? אז זה בעצם חרטה, כי הוא חוזר למעשה הראשוני ואומר, כן, הייתי, אם הייתי במצב הזה, לא הייתי. זאת אומרת, יש לי חרטה. מצד שני, יש ויכוח בין הראשונים, האם הוא חולק על רב הונה, או האם הוא באותו מקום, האם זה פשוט חרטה, פשוט ניסח את זה בלשון אחר, או האם מדובר כאן שצריך חרטה, בוא נגיד, יותר מוחשי. זה לא האם אתה עדיין מרגיש ככה, אלא הוא אומר, אם היה סיטואציה כזאת, אז האם היית עושה, שזה אולי משהו בין חרטה לפתח, כן? זה לא בדיוק פתח, זה לא בדיוק חרטה. אז יש כאלה שאומרים שרב הונה באמת יחמיר יותר עם חרטה מסוג קצת שונה. אוקיי? אז זה הבנה מסוים. עכשיו, אז יש הרבה דברים לא 100% ברורים כאן, כך רגיל, כי יש לזה גם השלכות, אם חרטה זה ככה או חרטה זה ככה. טוב, עוד עניין עכשיו, ואולי זה מחזק את זה שבאמת זה שני סוגים שונים של חרטה, כי עכשיו יביאו ברייתא שלא רק שרב הונה ורב הבא רב הונה חלקו בעניין הזה, אלא גם יש ברייתות שונות עם תנאים שונים שחלקו על אותו עניין. תניא רבי יהודה אומר, אומרים לו לאדם, לב זה עליך, ואם אמר לב, מתירים אותו, כאילו שזה ליבך עליך, כן, האם אתה עדיין מרגיש אותו דבר, שרגשת אז, ואם הוא אומר לא, אז מתירים. רבי ישמעאל ורבי יוסי משום אביו אמר, אומר משום אביו, אומרים לו לאדם, אילו היו 10 בני אדם שיפייסוך באותה שעה, מי נדרת? אם אמר לב, מתירים אותו. אז בעצם רואים בדיוק את אותו חילוק שהיו בין המוראים, גם בין התנאים. כנראה, שוב, זה מחלוקת בין הראשונים, האם זה מחלוקת באמת, או האם זה אותה גישה פשוט בניסוח אחר. עכשיו זה סימן ל4 חכמים, ונלמד 3 מתוכם היום, ואז נסיים כבר את הדף, והרביעי יהיה בדף מחר. סימן, אסי ואלעזר, יוחנן ויינאי, זה 4 הרבנים שנראה עכשיו. שוב מקרים ומה כל אחד ישתמש ונצטרך לסווג אותם, חרטה או פתח. הוא דעת על הקמא דרבי אסי, אמר לי, כדו תהית, זה בעצם אם אתה מתחרט, אמר שזה בטח חרטה, אמר לי, לא, כאילו הוא אומר את זה לשון רטורי, כאילו מה, לא אתה, אתה לא חושב שאני מתחרט? למה באתי לכאן אם אני לא מתחרט? אז וישר יהיה, הוא התיר. כן, okay, אז זה חרטה. הוא כנראה חשב שחרטה זה בסדר, אבל אם שמתם לב לדעת, יש לנו בעיה עם זה, כי זה רבי אסי, ומה ראינו מקודם, רב אסי אמר, הם פותחים בחרטה, נכון? אז הרן אומר, שימו לב, זה רבי אסי וזה רב אסי, והם לא אותו אמוראים, כאילו יש שני אמוראים, עם אותו שם, אבל אחד הוא רבי אסי ואחד הוא רב אסי, ולכן אי אפשר להקשות מאחד על השני, כי הם לא אותו בן אדם. Okay? אז הרבי אסי הזה סובר שחרטה זה מספיק. רבי אלעזר, הוא דעת על הקמד רבי אלעזר, מישהו בא לפני רבי אלעזר, אמר לי, בית נדור, האם אתה עדיין רוצה, כאילו בוא נגיד אם עמדת עכשיו, האם היית נודל? אמר לי, אילו לא מרגיזין לי, לא בעינן כלום. אם לא היו מרגיזים אותי,
אז כמו שהרגיזו אותי, כן, שאני ממש כעסתי עליהם, לא הייתי נודר. אמר לי, תהי כבית. אז בעצם זה כפי שאתה רוצה, כך יהיה, אוקיי? שאין לך נדר. אז גם חרטה. עכשיו נראה מקרה של פתח, ובזה נסיים את השיעור. היי איתתה, דאדרת לברתי, היא הדירה את ביתה, היא כעסה על ביתה, ואמרה, כן, נדר שעד לא תהני ממני. עד לכמד רבי יוחנן, ושוב, כפי שאמרתי לכם, השאלת חכם, כאילו הפותחים בפתח, דווקא החכם פותח בפתח, החכם מציע, אז החכם שואל אותה, אילו, זה מעניין, כי זה יוצא שזה בעצם האחריות של החכם לחשוב על פתח, ולשאול, אילו היית חושב, אילו היית יודעת כך וכך, האם היית נודרת. אילו הבא ידעת, דאמר מגירתיך, מגירתיך זה השכינות שלה, הוא מלשון גר, מי שגר על ידך. אילו היית יודעת שהשכינות שלך אומרים, אמרן מגירתך, עלה דברתך, מתחילים עכשיו לדבר על הבת שלך, ואומרים עליה דברים לא, לא נחמדים. למה? כי אנחנו ממשיכים קצת לקפבט, כי אנחנו באמצע משפט. אילו לא חמד בה אימה מילים דעזיבה, בכדי לא אדרת. כאילו, בואו נתחיל מהסוף. בכדי לא אדרת, סליחה, אדרת. בכדי זה בחינם. בחינם אנשים לא נודרים. אז אם אנחנו רואים סיטואציה שאימא הדירה את ביתה, כנראה אילו לא חמת, חמת זה לראות, אם היא לא ראתה בה, אימא מילים דעזיבה, סיבה להזיב אותה ככה, בטוח הבת הזאת היא ילדה גרועה, כאילו היא עשתה דברים גרועים ומכוערים, ולא יודעת מה, כאילו היא בטח, כך אומרים השכנות, כי הם רואים אימא שהדירה את ביתה, כן, בימינו אנחנו כבר מאשימים אולי את ההורים יותר, ואומרים זה, כן, יש לנו הורים בעייתיים, אבל כן, זה, אולי זה מה שאנחנו קוראים ילדים בסיכון, כן, שההורים אולי לא, לא מנהגים אליהם כראוי, אבל בעצם אומרים, הילדים האלו, כן, האמת היא, יש שני צדדים, אולי זה הילדים, אולי זה ההורים, אז כאן השכנות מתחילים לדבר לא יפה על האמא, סליחה, על הבת, ואומרים, איזה בת יש לאישה הזאת? אילו היית ידעת מי אדרת, האם היית נודרת, אם היית יודעת שברגע שאת מדירה את איתך, כולם מתחילים לדבר על הבת שלך, כמה היא גרועה, אמרה לי, לא, היא אמרה, לא, בטח לא הייתי עושה את זה, ושרי לה, okay? וזה אבל פתח ולא חרטה. Okay? אז רואים, ויכול להיות שמכאן אפשר ללמוד, שרבי יוחנן, שהוא אחרון כאן, הוא אולי היה אומר, חייבים חרטה, חייבים פתח, חרטה זה לא מספיק, לעומת שני הרבנים שראינו שחרטה זה מספיק. רואים, זה מאוד, מחלוקת מאוד אקטואלי, כאילו כשאנשים באים להתיר נדרים, אז איך עושים את זה? האם חרטה זה מספיק, או האם צריכים משהו יותר, איזשהו פתח, ואם לא מוצאים פתח, אז אולי לא מתירים. אוקיי, אז שוב, מה שעשינו, התחלנו עם, נעשה סיכום קצר, יש לנו זמן, התחלנו עם ארבעה נדרים, לא ממש דיברנו על כל אחד ואחד נגיע אליהם, דיברנו על נדרי זירוזים במסע ומתן, וניסינו להקים את המשנה, קודם חשבנו אולי זה כפירה בטרפון, שלא נזירות אלא הפלאה, זה לא אמירה ודאית, אז אמרנו, לא, יכול להיות גם חכמי, וכי בעצם אין פי וליבו שווים כאן. אז רבי נשאל שאלה לגבי מה אם זה יש מקרה יותר, כן, יותר או מדויק ומדייק יותר, או, כן, או בעצם יש הפרש גדול יותר, מנסים להוכיח מהמשנה, עם האכילה והצונן, בסוף אומרים אי אפשר להוכיח משם, כי זה שני מקרים אחרים לגמרי, אז דיברנו על שני אמירות של רב אסיה, אם הוא אמר שהרעה נדרים אלו צריכים שאלת חכם, נגד המשנה שזה די מוזר, אז מביאים גרסה אחרת, שכשמתירים נדר, עושים את זה כמו, כאילו צריכים איזשהו הסבר, כמו במשנה, שבעצם זה אומר שאי אפשר חרטה, צריך נדר, שאלת חכם, ומשם עברנו לכל מיני גישות, האם חרטה זה מספיק, האם חרטה מסוג מסוים נצרך, ולא חרטה פשוטה, כן, שבעצם מדברים על עשרה בני אדם, או האם חייבים פתח, ואז הבאנו כל מיני דוגמאות של רבנים, ומה הם עשו בפועל, שזה מעיד הכי טוב על מה דעתם. ובזה סיימנו להיום, שיהיה גם טוב לכולם.